שעושים אותם מי שהם. רגל ימין ורגל שמאל מבוטחות בסכומים שונים. $200,000 הפרש. כן. טוב, יותר ויותר אנשים הופכים היום לצמחוניים וטבעוניים ומפסיקים לצרוך בשר. בדיוק בגלל זה נוגה ודוקטור אולגה רז יצאו לבדוק עבורכם אילו תחליפים קיימים היום בשוק ובמה כדאי לכם להחליף את הסטייק. אולגה, אני חייבת לשאול אותך ולהבין אחת ולתמיד. תחליפי הבשר הם יותר בריאים מאשר לאכול בשר? אני לא יכולה להגיד את זה כי אני לא מאמינה בזה. כל אחד בוחר את מה שטוב לו. אולגה, תסבירי לנו מה זה בכלל טופו. טופו זה חלבון כמעט נקי של סויה. יש בו כ-15 גרם חלבון ל-100 גרם, ורק 2.5 גרם פחמימה. זה כמו לאכול בשר מבחינת המרכיבים? זה דומה, אבל זה שונה, משום שהחלבון של בשר הוא יותר מלא, אבל גם איכות של טופו היא מאוד מאוד טובה, ולכן אנשים שלא אוכלים בשר, אז טופו זה תחליף מצוין. כשאני לוקחת טופו ואני מקפיצה אותו במחבת, מטגנת אותו, שמה אותו כמו שניצל, הוא כמו בשר, לא סופג שמן, הוא גם נאטם? הוא כנראה לא סופג קצת יותר, אבל לא כמו פחמימה. כן, זה לא כמו צ'יפס. זה לא כמו צ'יפס, ממש לא כמו צ'יפס, אבל מה שכן, המיוחדות שלו שאין לו טעם, ולכן הוא מקבל את הטעם של מה שאת מבשלת איתו. מה לגבי הנטרן? אנחנו כל מדברים על המלח שמוסיפים לנו. כמעט ואין פה נטרן. פה יש 200, וזה בגלל שהוסיפו כאן... כי זה מוסיפים לי פה כל מיני תוספות. הוסיפו כאן מלח. נכון, יש לו טעם. זה נקי לגמרי. זאת אומרת, עדיף לקנות נקי ולהוסיף לבד. ולעשות את זה לבד, מה שאני רוצה. תראי מה יש לנו כאן. יש לי סייטן מעורב ירושלמי. קבב סייטן מהצומח. בולונז סייטן. סייטן קצוץ. וקוביות סייטן. אולגה, מה זה בכלל? את מחזיקה חלבון של חיטה, שזה בעצם גלוטן. מי שנגד גלוטן, הוא לא יכול לאכול את זה. אני בעד, אז אפשר לאכול את זה. את בעד חלבון החיטה. למה? מה יש פה בכלל? חלבון באיכות יחסית טובה. ביחסית לסויה? יחסית לביצה ולבשר. אפשר לחיות עם זה מצוין, זה וסויה ביחד, זה עושה לנו חלבון מעולה. זה וטופו. תעזרי לי קצת, אולגה. בטח שאני אעזור לך, זה כבד. וכל הדברים האלה, בעצם, צריך לטגן אותם, צריך להכין להם, להקפיץ אותם. להקפיץ, לטגן, ומה שרוצים. זה טעים, זה... כמה אחוז שומן יש בדבר הזה? אין שומן. אולי זה משהו קצת. אני לוקחת את הסייטן הטבעי, בואו נסתכל. שומן 1.3 גרם, זהו. כמעט ואין שומן, זה לא שומן. בואי נעשה השוואה, אולגה, נדבר רגע על הבשר. כמה שומן יש בבשר הודו הרזה ביותר? 4-5% שומן. וזה 1.3%. נכון, זה פחות, זה גם שם. וכמה יש בחזה עוף? חזה עוף בערך אותו דבר. 5%, 4%. כמה יש בבשר בקר? הכי רזה זה פילה סינטה, זה 4-5% שומן. וזה יכול להגיע עד? 18-20% שומן. 18-20% שומן באיזה חלקים? באנטריקוט או בצלעות. שלא נדבר על כמובן שאוכלים כבש או דברים אחרים שזה עוד יותר. כמה שומן יש בפרגיות, אולגה? בוא נראה. בפרגיות יש הרבה. זה יכול להגיע ל10% שומן, ל12% שומן. אז בעודי מחזיקה את כל הדברים הכבדים האלה, את כל הסייטן הזה. אולגה, בואי נסכם את כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו. לגבי הבשר, יש הרבה מאוד אנשים שמעדיפים לא לאכול בשר, זה יכול להיות מסיבות אידיאולוגיות, זה יכול להיות מסיבות בריאותיות או כל מיני סיבות אחרות. בכל מקרה, המדף מלא בתחליפים. בואו נתחיל בסויה. מדובר בטופו, מה שאנחנו מכירים שהוא בעצם חלבון סויה. יש בו מעט מאוד נטרן, יש בו הרבה מאוד ערכים תזונתיים שכמעט דומים לבשר, ולכן כדאי לקנות גם את הצורה הנקייה שלו, לא את זאת שמוסיפים לה כאן כל מיני דברים אחרים, לא פירות, לא סוכר, לא דברים מהסוג הזה, לא מלח, לא שומנים, לקנות את הדבר הנקי ולהכין לבד בבית. הסייטן, שהוא בעצם דבר די חדש יחסית על המדפים שלנו, מדובר גם בתחליף בשר שעשוי מחלבון של חיטה. בעצם גלוטן, כמו שאנחנו מכירים אותו. גם כאן יש אחוזי שומן מאוד נמוכים, בסביבות 1% של שומן בלבד, בניגוד לבשר, שהנתחים הרזים ביותר שלו מכילים 5%. אפשר לקנות אותו בכל מיני סוגים, בכל מיני טעמים, והעיקר שיהיה לכולם בתיאבון.